אני מבינה ש... את באמת מבינה את זה? כן, באופן יחסי אני מבינה שטוב ורע הם רק אפשריים, אבל אחד הדברים שאני עדיין לא מבינה זה... את לא מבינה את זה בכלל? באופן חלקי. אוקיי. למה לרצות להרגיש טוב זה אפשרי ולא מחויב? תסבירי. כאילו, למשל, תינוק בן יומו, בסדר? לצוות אותו, הוא... תראי, תקשיב, אם אתה כבר רוצה, מה פירוש רוצה? מה זה רוצה? רוצה פירושו להרגיש טוב. אי אפשר לרצות להרגיש רע. לרצות... אז זה מחויב. אם אתה רוצה. אם אי אפשר לרצות להרגיש רע, נכון, זה מחויב. נכון, אז נכון. אז זה לא אפשרי. נכון. אני חושב שלא אחרת אם רוצה... עזור, סטור, שכח. את צודקת. לא, אני רוצה להתרכז בפוקוס. זה אתה שלך להגיד פוקוס. כן, לא לסטות מהנושא, תקשיבי. אם אתה רוצה, מחויב שתרצה להרגיש טוב. אבל לא מחויב שתרצה. הבנת? אם אתה, מה פירוש רוצה? מה זה רוצה? רוצה פירושו להשלים את החיסרון. זה פירוש רוצה. המילה טוב, במילה רוצה זאת מילים נרדפות. אם אני רוצה את זה, זה טוב. אם אני לא רוצה את זה, זה רע. להגיד אני רוצה למלא את רצוני, פירושו אני רוצה להרגיש טוב. זו אותו מילה, זה לא שני שונים, אתה מבינה? רוצה, פירושו מחפש טוב. זה פירוש רוצה. אז לרצות זה מחויב? רגע, קודם כל דבר. רגע, לרצות פירושו למלא את החיסרון, אוקיי? עכשיו, לא, לרצות פירושו לחוש חיסרון. ואם לא מתאים לך שאתה רוצה, פירושו שאתה רוצה להרגיש טוב. זה בהלכה, רגע, זה בהלכה. זה בהנחה שהרוצה הוא אכן באמת חסר. כל בהנחה, הכל בהנחה כלשהי. לא, לא, זה... לא, סלם, הבנו, נניח. לא, מה? אשכח. כי יש פה הנחה. יש פה הנחה שבן אדם פועל. אבל זה בדיוק כזה שזה לא הנחה. תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. לא, לא, את חייבת להביא משהו. יש דברים, אני אסביר לך בפשיטות. יש דברים שהם מחויבים, אבל הם מחויבים רק אם. ולכן הם לא מחויבים באופן מוחלט. לדוגמה, מחויב שאם אני ארצה להרגיש טוב, שאני לא ארצה להרגיש רע. לדוגמה, כי אני טוב, לא רוצה להרגיש רע. אבל לא מחויב שאני בכלל ארצה להרגיש טוב. איך לא מחויב שתרצה להרגיש טוב? כי יכול להיות שאני אענה לך, שאלת, אני אענה לך. אם את כבר רוצה, תראי, תמיד יהיה לך גם טוב וגם רע. מחויב, את קיימת, יהיה לך תמיד יתרון, ויהיה לך תמיד חיסרון. קיים פירושו משהו. תמיד ידע שזה מחויב המציאות שהיא מתקיימת שיהיה יתרון בחיסרון לכאורה, אז מחויב שיהיה טוב ורע. לא, אם את קיימת אז מחויב שיש טוב ורע, אבל לא מחויב שתהיה קיימת. זאת אומרת, אם את כבר קיימת אז מחויב שיהיה לך טוב כלשהו, מחויב שיהיה לך רע כלשהו, מחויב שתרצי למלא את החיסרון, מחויב שלא תרצי למלא עד הסוף כדי להישאר קיימת, מחויב. אבל לא מחויב בכלל שתחשבי שאת קיימת. אם תחקרי עד הסוף, תגיעי למצב שבכלל לא, לא תרצי לא טוב ולא רע. מבינה את הכוונה? זה מחויב רק אם. אם אנחנו נלך לדוגמה של התינוק, בסדר? תינוק בן יומו. מכאיבים לו, למשל, באיזושהי צורה צופטים אותו. קדשישים אותו. הבנו. נו. מתעללים בו, נו. שורפים אותה באש, יאללה, לא? מחויב שהוא לא ירצה את זה. איך את... את בכלל יודעת מה הוא רוצה? הוא בוחר, הוא... אם עכשיו אני זורק רובוט, אם אני זורק רובוט לאש, אם אני זורק רובוט לאש. זה לא רובוט. איך את יודעת? זה בן אדם, אה? אה, הוא נראה אחרת. אז לא יש בן אדם. לא, אני לא מבינה את זה, כאילו... אני אסביר לך עוד פעם. תקשיבי. מי שסובל, תראי. אם אנחנו זורקים את התינוק לאש, התינוק נשרף, נכון? אנחנו רואים שהוא נשרף. הוא גם משמיע צלילים תוך כדי צרח, נכון? יפה. אבל מה התודעה שלא חוותה? אנחנו יודעים? אנחנו לא יודעים מה התודעה שלא חוותה. אנחנו לא יודעים מה הוא מרגיש, כי התודעה, מה התודעה חוותה? הגוף נשרף. אפילו שמענו את הגוף צועק. אבל התודעה, המודעות... זה לא אומר שהוא לא רוצה את זה? לא, זה אומר שזה כואב לו, זה אומר שהוא לא רוצה את זה. מה, לא קרה מישהו שצועק ורוצה את זה? שזה כואב לו?
שזה כואב לו, והוא צועק מכאבים והוא רוצה שימשיכו. לדוגמה, יש גם כזה. יש, יש מזופיסטים בדוגמה. נכון, לדוגמה. אני חושב מהספוג. בסוף. לא, בסוף. יש גם כאלה שצועקים מענה. בסוף, בסוף. זה אותו דבר, בסוף. לא, אבל אני מתעניין מעצם הכאב. אוקיי, מעצם זה שזה כואב לך, אתה נהנה שזה כואב לך. לדוגמה, אנשים סגפנים נהנים מעצם שזה כואב להם. אבל זה בגלל שהם מאמינים שזה... יפה, אבל הם צעקו, אבל הם צעקו. הם צעקו, נכון? אז הם סבלו? לא. הגוף סבל, אפילו הם צעקו, אבל הם לא סבלו במודעות. השאלה היא באני. כשבן אדם צועק, זה אומר שהאני שלו סובל. אוקיי? עכשיו, השאלה היא... עכשיו, האני שלו סובל, השאלה היא אבל בתוך האני עצמו, איפה הוא היה יותר? הוא היה יותר בסובל, הוא היה יותר בלא סובל. מבינה מה אני אומר? זאת אומרת, הנושא פשוט, תינוק, שורפים אותו, צועק, אוקיי? עכשיו, השאלה היא זה התודעה, יש לי שאלה, הוא צועק, צועק. עכשיו, נגיד בן אדם מבוגר, בן 40, שזורקים אותו לאיש, הוא גם צועק, נכון? שניהם סובלים אותו דבר, הם לא סובלים אותו דבר. אז אני מספר לך שהם לא סובלים, כי הוא צועק רק כי כואב לו, אולי. והוא צועק כי הוא מת, כי הוא רוצה לחיות, כי לקחו לו את הרכוש, כי יש מלא. הוא צועק הרבה יותר, יותר מזה. הוא תינוק, זרקו לאיש צועק. הוא רואה מבוגר, כבר חודש שנים הוא רוצה שלא יזרקו אותו לאיש, הוא כבר מפחד מזה, הוא כבר אומרים לו רק נגן עליך וזה. אז הוא צועק הרבה יותר, כי הוא הרבה יותר לא רוצה את זה. נכון? זאת אומרת, שניהם צועקים. שניהם, והם אפילו צועקים באותו עצמה. הוא לא מבין, וזה מבין. אוקיי, גם אם הם צועקים באותה עצמה, וגם אם הם צועקים באותה עצמה. השאלה היא מה עוצמת הכאב הנפשי. זאת השאלה הזאת. השאלה בסוף זה הכאב הנפשי. שהם לא יצאו את זה. השאלה היא בסוף... תינוק בסגי. השאלה היא בסוף... עכשיו נולד. מה זה משנה? אני מסביר אותך. השאלה היא, מה התודעה חובה? צועק, לא צועק. את רוצה את זה? זה טוב. את יודעת מאיפה את יודעת שתודעה לא רוצה את זה? כי אם הוא מגיב בבקשה, אז מה? למה לא יכול להיות שהוא גם יבכה וגם ירצה את זה? אבל זה תינוק. תינוק מוזר שהוא רוצה חלב. אוקיי, אז מה? אז לא יכול להיות שהוא רוצה את זה? אז גם לא יכול להיות שהוא, אז אולי... הוא אותנטי, כאילו למה שהוא יבכה סתם? כי הוא נהנה מזה, הוא אותנטי. לא, אני אענה לך, יכול להיות שהוא לא רוצה את זה, ולא לא רוצה את זה, והוא צועק, בלי לדעת למה, גם זה יכול להיות, יכול להיות שהוא צועק, והוא לא יודע למה הוא צועק. גם יכול להיות. אם עוד את אומרת, למה שהוא ירצה את זה? מה, הוא כבר היה פה בהרצאה ושמע שהוא יכול לרצות את זה? נכון, אבל... אין לו גם מונות, אין לו שום... נכון, אבל גם אין לו סיבה להתנגד לזה, זה כואב, הוא צועק. אומרים לו, אתה רוצה את זה? מה זה רוצה את זה? לא יודע, אין לי עד אף פעם. הוא גם לא מבדיל לי שאני מזדל מהעולם. אז הוא גם לא סובל, אז ברמה הנפשית הוא גם לא סובל. אז למה הוא צועק? כי זה עניין, זה כמו שזה, כמו עכשיו אני לוקח את הגפרור, אני שובר, הוא עושה רעש. שוב עושה. עכשיו אני אקח נייר ואני אשרוף אותו, יעשה רעש. הנייר, למה צועק הנייר? זה מבחינה פיזיקלית, זה ככה זה עובד. עזוב, קחי פטיש, תפקי על השולחן, יצרק על השולחן. וזה לא, יוצא יותר חזק מהתינוק. אם זה יקחי מסור על השולחן, יהיה יותר חזק מהתינוק. יש לו פשוט צמא על הבטן, מצויק. מה? יש לו פשוט צמא על הבטן. נכון, לא, אבל אפילו מבחינה פיזיקלית, באינסטינקט הטבעי, את לוקחת אבן, את דופקת אותה עם שיברת. צועקת, למה צועקת? זה, למה הוא צועקת? זאת אומרת, לא, אבל היא לא יודעת שהיא צועקת, נכון? אז אולי גם הוא לא יודע שהוא צועק. איך אתה יכול לדעת? נכון. אני לא יודע, אתה יודע? לא, הוא לא יודע. לא יודע, מה לא יודע? מה, לא יודע? אני רק בא להגיד, השאלה היא, זה מחויב שאם אתה מודע לעצמך, שיהיה לך טוב ורע. אבל זה לא מחויב שתהיה מודע לעצמך. זה כמו אותו דבר, זה כמו שאם תיתן לתינוק... אתה לא צריך לתת לתינוק שמנת חמוצה, כדי שהוא אחר כך יאהב גלידה. הוא ישר לא אוהב את הגלידה. איפה את יודעת? שקר. הנה שיקרת. באמת? אם מגיל אפס תרגילי אותו לחמוצה, הוא לא אוהב את החמוצה. ואם אני טועה, אז אני טועה. אבל זה לא משנה. השאלה היא בתודעה. התודעה בסוף רוצה את זה או לא רוצה את זה. תודעה זה לא משהו ניטרלי? משהו ניטרלי, נכון. כאילו, אתה יודע, ילד בן אפס, תכניס אותו לאש, הוא יצרח, בסדר? אבל עדיין, השאלה איך הוא חווה את זה, מה הוא יודע על זה,
כמה הוא חושב שזה גרוע, גם ילד שנולד צורח, כשהוא נולד, אז מה זה אומר שהוא רוצה למות מיד? אני כבר צרח, איך שהוא נולד הוא התחיל לצרוח. הוא לא רוצה את ה... הוא רוצה להרגיש, הוא רוצה את הכל. זאת אומרת, שהוא לא סגור על עצמו, שהוא מת, הוא צורח. שהוא נולד, הוא צורח. באמצע הוא גם צורח. אומרים לו, אתה הולך למות, הוא צורח. אומרים לו, הולך להיוולד חלק, הוא צורח. לא משנה מה הוא צורח. כנראה שגם לפני שהוא נכנס, הוא גם צרח. הוא חשב שהוא מת מהמקום האחר, הוא תמיד צורח ממשהו. קצור בן אדם מבולבל. תקשיב, בוא נחזור להתחלה, אוקיי? בפשיטות, מי שבסוף סובל, זה החלק המודע שבך. אתה יכול להגיד שזה פיזיקלי, אבל בתוך הפיזיקלי מי שסובל זה החלק המודע, בסדר? עכשיו נגיד אם ישרפו את השערה, את לא תסבלי. ככל שזה יותר קרוב למודעות שלך, את תסבלי יותר. בסדר? עכשיו, אם את מודעת לעצמך, אז יש לך רצון כלשהו, אז יש לך טוב ורע. ככל שאת יודעת יותר דברים, יש לך יותר ידיעה לעולם, את יותר בשיפוטיות, יש לך יותר טוב ורע, יש יותר סבל והנאה. ככל שאת יודעת פחות דברים, יש לך פחות שיפוטיות, יש פחות סבל והנאה. אבל עובדה, התינוק לא יודע כלום. לא, זה לא קשור לצורח, אני מסביר לך. הוא עדיין רוצה להרגיש טוב. קודם כל, איך החלטת שלא? קודם כל, איך החלטת שהוא לא יודע כלום? את זכרת את עצמך? לא, טאבו לא רע, זה לא משנה. מה? כאילו, סוג של טאבו לא רע. גם כשהוא נולד, הוא נולד. סטופ, רגע, סטופ. מי אמר לך שהוא נולד לוח חלק? אולי לא. איך הגעת לזה? איך לימדו אותך? מי אמר לך את זה? אני אומר לך שתינוק נולד שהוא לא לוח חלק. אני יודעת שלא, אבל ברמה של... לוח חלק, אתה לוח, תקשיבי, אתה לוח, תקשיבי. בן אדם הוא כמו לוח חלק, רק בשנייה הראשונה שהתודעה שלו נוצרה. שנייה אחרי שהתודעה שלו נוצרה, כשיש לו טיפה זיכרון, מודעות, הוא כבר לא לוח חלק. כבר יש לו, אני לא, אני כן, אני לא רוצה לא רוצה. אין לוח חלק. אין לוח חלק. אין לוח חלק. בסדר? נו. אז... כאילו ברמה הפיזיקלית, ברמה... כן, יש לו כבר רצונות, יש לו כבר צרכים, יש לו כבר מטרות, יש לו רפלקס. יש לו, יש לו, יש לו, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע כלום, הוא יודע. הוא יודע פחות, אבל... השאלה אם זה הוא יודע, או שזה המנגנון יודע. אם זה המנגנון, אז הוא רובוט. אם זה... בגלל מסוימת, כן, יש אינסטינקטים שאתה רובוט. אז גם אתה, בסדר, נכון, ובשלב כלשהו, תראה, אם הוא היה רק רובוט, הוא לא היה הופך להיות בן אדם פתאום. אתה מבין? זה כאילו הוא היה בן אדם במינון יותר נמוך ורובוט במינון יותר גבוה, ועכשיו זה התחרף. שאלה אם עכשיו הבאנו, לקחנו דוגמה עכבר, חולדה, ממבה, לא יודע מה. למי נצרח? מביאים לסוף? נכון, הרגע. אבל זה עוד יותר מוכיח. אם ניקח שיח, גם השיח יצרח. אז זה עוד יותר מוכיח שהדיפולט זה להרגיש טוב, זה הרצון להרגיש טוב. תקשיבי, רצון פירושו להרגיש טוב. אני מסכים איתך, עדיף על זה רצון להרגיש טוב, הנה מסכים איתך. אבל זה לא מוכרח שיהיה לך בכלל רצון. אם יש לך רצון...